לפני 5 שנים נכנס טים קוק לנעליו של סטיב ג'ובס והחליף את מייסד אפל כמנכ"ל חברת הטכנולוגיה הגדולה בעולם. הוא אולי נתפס כטיפוס אפור בהשוואה לג'ובס, אבל בשנים האחרונות הוא הוביל כמה מהלכים משמעותיים. קוק סירב לסייע ל-FBI לפרוץ לאייפון של מחבל שביצע פיגוע ירי קטלני, והעלה את החברה למסלול עימות ישיר עם ממשלת ארצות הברית. הצרכנים אוהבים את זה. ג'ובס היה האלוהים של אפל. קוק מתפקד על תקן ראשון בין שווים. למנהלים יש יותר סמכות לקבל החלטות, והמנכ״ל כבר לא מעורב בכל פרט קטן. אפל פחות מתנסית מבעבר. קוק מודד התנדבות עובדים, ומוביל מהלך להעביר את כל הפעילות של אפל ל-100% אנרגיה בת קיימה. חבל רק שהבשורה הזו עוד לא הגיעה למפעלים של אפל בסין. קוק חילק דיווידנדים של 200 מיליארד דולר. ג'ובס העדיף לשמור את הרווחים בקופת החברה. בתקופת ג'ובס, סין הייתה שוק זניח. קוק ידע לזהות הזדמנות ולהפוך את המדינה למנוע הצמיחה הגדול של החברה. אבל קוק לא כל יכול. האייפד צונח, האייפון מתחיל לקרטע, אפל ווטש לא מזנק, והמאמצים להיכנס להודו לא ממריאים. יש לו עוד הרבה מה לעשות ב5 השנים הקרובות.